שלום לכולם ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון. אז ג'ייד הוציאו עכשיו שני לאקים חדשים, אחד הוא סגלגל כזה חמוד והשני, Oh my God, רוז גולד ישראלי. אז נתחיל רגע עם הלאק הסגול פשוט כדי לסיים עם זה ולעבור הלאה. זה לאק שהוא אטום בשתי שכבות, אחלה פורמולה כרגיל עם ג'ייד. צבע חמוד, האמת שאני פחות מתחברת לסגולים חמים, אני מעדיפה סגולים שהם קצת יותר קרים, אבל זה בהחלט צבע שמתאים ככה כרגע לעונת הסתיו. והוא גם הולך להשתלב נהדר לדעתי עם הלק הרוז גולד, שני הצבעים שלהם יכולים להחמיא יפה מאוד אחד לשני. אז ככה הוא נראה, ובואו נעבור לכוכב האירוע. אומייגאד, אומייגאד, סוף סוף יש לנו לק רוז גולד ישראלי, ועוד מג'ייד, שזה עם המברשת הנפלאה והמחיר הנגיש. אז הוא לק שהוא, מי שמכירה את הלק של ג'ייד גולד גלאמר, שזה מין זהב קר כזה, בגימור גרגרי כזה שיש בתוכו טיפונת חלקיקי כסף. אז זה בדיוק אותו דבר רק בגוון רוז גולד, ככה הוא נראה. ותראו איזה יפה הוא, הוא פשוט יפה. רציתי להראות לכם אותו בהשוואה לכל הרוז גולדים שיש לי, אם אתן זוכרות עשיתי סרטון שלם השוואה בין כל מיני לקים רוז גולד, ובסרטון הזה הגענו יחד למסקנה ששני הלקים הכי רוז גולדים שיש גם לי וגם נראה לי בעולם בכלל, זה שניים. אחד זה של אסי שנקרא פני טוק, שזה הלק שהוא בגימור כרומי חלק כזה והוא טיפה יותר קר וורוד, והשני זה לק של סירק שנקרא הלסיאן, והוא בגימור יותר גרגירי והוא יותר חם ומושך לכיוון הצבע הכתום. אז הלק של ג'ייד, כמו שאפשר לראות, הוא ממוקם באמצע גם מבחינת הגוון, הוא לא לגמרי כתום, הוא לא לגמרי ורוד, וגם מבחינת הגימור הוא לא לגמרי חלק והוא לא לגמרי חלקיקי. אם נסתכל על זה בבקבוק, אז אפשר לראות שהלק של ג'ייד יותר ורוד מהלק של סירק שהוא קצת יותר כתום, והגימור שלהם דומה, רק שסטרק הוא יותר גרגירי. בהשוואה ללק של אסי, אפשר לראות שהלק של אסי מכיל המון המון כסף. הצבע הכסוף שלו גם שקע טיפה למטה בבקבוק שלי, ובאמת זה צבע שהוא מאוד מאוד קר, כי הוא מכיל הרבה כסף, אז בהשוואה אליו, הג'ייד נראה יותר חם. עכשיו נראה השוואה על הציפורניים, אז שתי האצבעות שכבר יש עליהן לק, זה עם הלק של ג'ייד. עכשיו על האמה, אני מורחת את הלק של סירק בשתי שכבות, ושוב אפשר לראות שהוא יותר כתום, והוא טיפה יותר גרגירי, טיפה יותר מבריק כזה, לעומת הלק של ג'ייד. ובהשוואה ללק של אסי, אפשר לראות שהלק של אסי הוא פשוט נותן גימור כרומי חלק, ממש לא גרגירי, והצבע שלו הרבה יותר קר והרבה יותר ורוד, בהשוואה לשניים האחרים שנראים לידו יותר גרגיריים ויותר כתומים. אז באמת הלק של ג'ייד בעיניי הוא ממש הפשרה המושלמת בין השניים האלה, הוא לא לגמרי קר והוא לא לגמרי חם, הוא לא לגמרי חלק ולא לגמרי גרגירי, והוא כל כך זול ונגיש שפשוט אתן חייבות לעצמכן לקנות ולהוסיף אותו לאוסף, אתן תודו לי. יאללה, ניפגש בסרטון הבא. ביי!